שלום לכולם, מדבר תומר מצוות ביטריידר אינטראקטיב ברוקרס. אני הולך להעביר לכם הדרכה קצרה היום על כלי שנמצא במערכת שנקרא בסקט טריידר. הבסקט טריידר משמש אותנו כדי לסחור על מגוון מוצרים כמוצר אחד, כחבילה אחת בעצם, מכאן השם בסקט, סלסלה. ויש הרבה סיבות לעשות את זה, אם זה כי אני רוצה לסחור על כל הפורטפוליו שלי, אם אני רוצה להשתמש בזה בשביל לסחור על מדד שלם, בעצם על כל המרכיבים שלו, או לסחור על סקטור מסוים, על מניות מסוימות בסקטור, המון המון אפשרויות. בואו נתחיל. אז דבר ראשון, אני רוצה להראות לכם איפה פותחים את הבסקט טריידר. יש לנו אותו בחלון המוזאיק ובחלון הקלאסיק, הוא זהה לחלוטין בשניהם. בחלון המוזאיק אפשר למצוא אותו ב-New Window, בסקט טריידר. אנחנו פחות מתעסק עם זה, יותר מעניין אותנו לראות את זה בקלאסיק. אז פתחנו בקלאסיק, אני אסגור כרגע כי פתחתי אותו כבר מקודם. ויש לנו שתי דרכים בעצם לפתוח אותו. הדרך הראשונה זה ללחוץ על Trading Tools בסקט טריידר, זה יפתח לנו את זה כחלון נפרד בעצם. האפשרות השנייה זה ללחוץ לחיצה ימנית על הפלוס ולפתוח בסקט טריידר. למי שמכם לא יראה את האפשרות הזאת, שימו לב שיש פה חץ קטן שפותח את שאר האפשרויות, ודרכו נוכל לפתוח את הבסקט טריידר. אוקיי, אז איך בעצם אנחנו מעלים לפה סלסלה של מוצרים? אז אנחנו נלך לדוגמה לאחד הרשימות מעקב שיש לנו פה, והרעיון בבסקט טריידר שהוא עובד רק על הוראות. אני לא יכול בעצם להעלות את הרשימה הזאת, אני צריך ליצור הוראה על כל אחת מהמניות על מנת שאני אוכל ליצור את הבסקט. אז אנחנו כרגע ניצור הוראות על חלק מהמניות, ונבקש לשמור את זה כבסקט על ידי לחיצה על טרייד, save order as basket. נקרא לזה stock list, והקובץ נשמר. עכשיו אפשר לחזור אל הבסקט טריידר ולמצוא את הקובץ ששמרנו. כמובן שהוא יביא אותנו לתיקייה הנכונה. השאלה הראשונה שמופיעה לנו פה זה אם אנחנו רוצים שההוראות יעוגלו ל-100. עכשיו, למי שזה מתאים מעולה, למי שלא, בגלל שחלק מהמניות יש לו 44 או רוצה לקנות פחות או יותר, אז אפשר באמת לעשות Don't Round Share Size ולהשאיר את זה על מספר המניות שמופיעות בפקודה המקורית ששמנו. במקרה פה זה מופיע לי כ-100. אוקיי, השאלה הבאה שהוא שואל אותנו, האם אנחנו רוצים שבמידה ויש איזושהי בעיה עם אחד הפקודות, שזה יופיע לנו, אם יש איזשהו ארביטראז' בפקודות לדוגמה, אז שהוא יופיע ויבטל לנו את זה או יתריע בפנינו שיש בעיה. אז ככה נוצר לנו בעצם הבסקט, יש לנו פה את כל ההוראות, עם כמובן נתונים מסוימים על ההוראות, אם זה המחירים של ההוראות, ואם זה סוג ההוראה, ולאיזה יעד היא מגיעה, הזמן שהפקודה תשרוד, כל המידע שמופיע לנו בשאר המערכת. גם כאן, כמו בשאר המערכת, אפשר להוסיף נתונים על ידי לחיצה ימנית על ראש טור, insert column before, ולהוסיף את המידע שאנחנו מחפשים. מכאן גם אפשר לשדר את ההוראה בעצם, כל הפעילות על הבסקט נמצאת לנו פה בחלק התחתון. אפשר לעשות טרנזמיט, אפשר לבטל את כל ההוראות, אפשר להגדיל גם את הכמות שאנחנו עושים את זה, או להגדיר את זה לפי מספר דולרים, את העסקה שאנחנו עושים. אני יכול להגיד שאני רוצה לעשות את כל העסקה ב$50,000 לדוגמה. ולפי זה הבסקט כבר יסדר את עצמו. כמובן שאנחנו נצטרך להגדיר יחס מסוים, כל זה ועוד בהמשך. אוקיי, אז מה יש לנו פה אחרי שיצרנו בסקט יחסית פשוט? אפשר דבר ראשון לעשות קונפיגר לבסקט, שהוא בעצם ייתן לנו להוסיף את אותם טורים שראינו באפשרות השנייה רק במקום אחר. אפשר להוסיף עוד שורות, אפשר גם למחוק אותם על ידי לחיצה על דליט, ואפשר לנקות את כל הבסקט. זה האפשרות שיש לנו, וכמובן שיש לנו אפשרות גם לריברס, שזה בעצם אם יש לי פה פקודת קנייה עבור כל המניות בבסקט, אני יכול להפוך את זה לפקודת מכירה. שימו לב שהריברס לא עובד על פקודות ברקט, כי כמובן זה פקודות הגנה שלא הגיוני להפוך אותם. נחזיר את הבסקט שיצרנו. אפשר גם לבקש שהוא יזכור את ההגדרות שלנו כדי שהוא לא ישאל בפעמים הבאות, אני כרגע אשאיר את זה.
אוקיי. אז יש לנו את הבסקט, אנחנו יכולים מפה לשדר כל הוראה בנפרד, אפשר גם לשדר את כל ההוראות בבת אחת, כמו שאמרנו, בואו נראה איך זה עובד. במידה ויש בעיה עם אחת ההוראות, כמו שאמרנו מקודם, הוא יודיע לנו על זה, כרגע הוא מקפיץ לנו את כל החלונות בעצם של ההוראות בנפרד, אנחנו נסכים לכולם, כמו בעצם שאנחנו משדרים פקודה רגילה, רק הרבה פקודות. כמובן שאפשר לבטל את זה דרך ההגדרות של המערכת, את השאלה החוזרת הזאת, אבל רובנו מעדיפים להשאיר אותה, ולכן אני השארתי אותה כרגע. שימו לב שגם מוגדר לנו פה בחלק התחתון, שהוראות לימיט יוגדרו כמרקט במידה ויש איתם בעיה. מכיוון שאנחנו לא רצינו את זה ורצינו שהם יישארו כמו שהם, אנחנו, זה לא קרה, אבל זה גם אפשרות קיימת. שימו לב גם שאת הבסקט אני יכול להכפיל, בכמות כלשהי, אם אני רוצה להכפיל אותו פי 5, 6 וכו, מסיבות כאלה ואחרות. יש לנו מעקב אחרי מה קרה עם הבסקט, יש לנו את הוראות הקנייה ואת הוראות המחירה, כמה מהם מולאו, כמה יש באופן כללי, כמה אחוז זה מתוך זה, ובמספר מניות גם מופיע לנו בדיוק אותו מידע, וגם מבחינת הערך של העסקה בעצם בדולרים. אפשר לראות בחלק התחתון שכרגע שום דבר לא בוצע, זה לא הגיע לא לסטופ לוס ולא לטייק פרופיט, ולכן זה נשאר ככה כרגע. יש לנו גם סיכום של הטריידים שנעשו דרך הבסקט טריידר בחלק התחתון, ואפשר לראות גם את הפורטפוליו שלנו על מנת לקבל מידע על מה קורה עם כל התיק כרגע. זה האפשרויות שלנו מבחינה פשוטה, איך בעצם מתעסקים עם הבסקט טריידר. בואו נראה מה אנחנו עוד יכולים לעשות שיהיה יותר מעניין, יותר יעיל לנו כסוחרים. אז אנחנו כרגע ננקה את כל הבסקט, רק לבטל את ההוראה האחרונה, נרוקן אותו שיהיה לנו בסקט נקי לגמרי. אוקיי. אפשרות מעניינת שהיא רק אחת מיני רבות שאפשר לעשות פה, אני כמובן לא אראה את כל האפשרויות כי זה יהיה סרטון ארוך מדי, אבל מה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם, לדוגמה יש לי פורטפוליו שלם שאני רוצה לשים על כל הפוזיציות הגנה מסוימת לפי אחוזים או לפי מספר דולרים, תלוי בהתאם כמובן לתיק שאני מחזיק. אני כרגע אראה לדוגמה תיק שאני מחזיק בחשבון הדמו פה, ואני רוצה לשים לכל אחת מהפוזיציות שלי סטופ לוס של 5%. אז אנחנו נראה איך אפשר לעשות את זה. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לקחת את הפורטפוליו, ואנחנו רוצים ליצור הוראה עבור כל אחד מהמניות כדי שנוכל להעביר את כולם יחדיו לבסקט. הבעיה היא שזה ייקח יותר מדי זמן, וגם אני לא רוצה להוסיף את הברקט אורדרס לכל אחד מההוראות האלה. זה האפשרות הכי מהירה לעשות דבר כזה, ואני מזהיר מראש, יש פה איזשהו סכנה למי שעושה את זה לא נכון, ולכן אני ממליץ רק למי שמרגיש בטוח עם המערכת לעשות את מה שאני עושה כרגע. יש לנו אפשרות ללחוץ פה על כפתור של טרייד, close all positions, 100%, ואנחנו ניתן פה הוראת לימיט למחיר עתידי גבוה, נמוך יותר, סליחה, מהמחיר הנוכחי. אז אנחנו ניתן פה איזשהו, נגיד את האסק, פחות, סליחה, אנחנו רוצים לתת מחיר עתידי גבוה יותר, בגלל שזה הוראת לימיט. אז אנחנו ניתן פה מחיר גבוה יותר, לדוגמה, בגלל שרוב המוצרים שלי הם מוצרים יחסית יקרים, ניתן משהו כמו $20, על מנת שאף אחד מהם לא יקרה כרגע, וזה ייתן לי הוראה עבור כל אחד מהם. עכשיו אני יכול לקחת את הקובץ הזה וליצור ממנו בסקט. שאותו, לא נקרא הפורטפוליו, פורטפוליו. ואחרי שיצרנו את הקובץ אפשר גם לבטל את כל ההוראות שיצרנו, כי אנחנו לא באמת מעוניינים בהם כמובן. אז יש לנו פה cancel, cancel all orders on this page, נאשר לו את זה, וההוראות נעלמו. ככה בעצם יצרנו בסקט של הפורטפוליו שלנו בצורה הכי מהירה שאפשר. נחזור לחלון הבסקט ונטען פה את הקובץ שיצרנו הרגע. אוקיי, אנחנו כמובן לא רוצים שזה יגיע ל-100, יש לנו בדיוק מספר מדויק של מניות שבו אנחנו, עליו אנחנו רוצים ליצור את ההוראה. וקיבלנו את הבסקט שלנו.
מעולה. עכשיו אנחנו רוצים בעצם לתת איזושהי הגדרה. הגדרה כללית על כל אחת מהפקודות האלה. איך עושים את זה? אנחנו צריכים בעצם לסמל את כולם. איך מסמלים את כל המניות? אז למי שמתמצא עם מחשבים זה יבוא כמובן מאליו. לוחצים על המניה הראשונה, לוחצים על שיפט, ובזמן שלוחצים על שיפט, לוחצים על המניה האחרונה. זה בעצם מסמל לנו את כל הרשימה. ואז אנחנו לוחצים מלחיצה ימנית על אחת המניות, Modify. יפה. הדף הזה כרגע מתייחס לכל המניות בבת אחת. אם היינו עושים את זה רק על מניה אחת, אפשר להתייחס רק למניה ספציפית. שימו לב שהוא שואל אותי, Selected Orders Only. אפשר גם היה לסמל את כל orders, all orders on page, ואז לא הייתי צריך לסמל את כולם. אני מתוך הרגל אוהב לוודא שאני באמת עובד על הכל. אוקיי, אז order type דבר ראשון, אני יכול לשים פה stop loss, take profit, מה שאני רוצה, אני יכול גם לבצע קנייה דרך פה, זה לאו דווקא לפקודות הגנה. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את כל הפקודות האפשריות. אני כרגע אדגים על stop loss. אני רוצה שזה יהיה GTC. שימו לב שגם פה קיימות לנו כל האפשרויות. Stop price, ה-offset שלנו, אנחנו רוצים בעצם מאיפה שיבוא ה-stop price, אז אנחנו רוצים שזה יבוא כרגע מהמחיר הנוכחי האחרון, פחות 5%, מכיוון שזה פקודת stop, אין צורך באמת לכתוב stop, גם פקודת take profit, לא צריך לכתוב פה את המינוס, זה מבין באופן אוטומטי לאיזה כיוון זה צריך לקחת את זה. Destination נשאיר ריק, זה בעצם הולך לסמארט, ויש לנו פה שאלה. אוקיי, האם חלק מההוראות שישודרו, אם הם לא יעבדו, האם אתה רוצה שזה ימשיך הלאה לשדר את השאר, שישאל לפני שזה ימשיך, או שיבטל את כל הפעולה? אנחנו נשאיר את זה ככה, שבעצם ישאל אותנו, ורק אחרי שהוא יבצע את השאר, שישאל אותנו מה לעשות עם האלה שלא עובדות. כרגע גם אין לנו פקודות פה שלא יעבדו. והאם אנחנו רוצים שהפקודות האלה יישארו, שבעצם ההגדרות האלה יישארו תמיד, או שאנחנו רוצים כל פעם להגדיר מחדש, אנחנו נשאיר את זה רגע, ככה. אוקיי, אז mirror image of buy order, זה אם אנחנו רוצים שזה יתאים את עצמו ל-buy or sell, אז כן, כמובן, אנחנו רוצים שיהיה התאמה. אוקיי. אוקיי, אז בעצם זה נותן לנו כרגע stop loss למחיר כל מניה, שימו לב שבו QQQ אני בשורט, ולכן זה נותן לי פה buy, וזה נותן לנו stop loss של 5% עבור כל אחד מהמניות, כל מה שנשאר לנו לעשות זה transmit. נחכה לראות שכל ההוראות באמת מבוצעות, נצטרך לאשר את כולם, כמו שאמרתי, אלא אם כן אנחנו מבטלים את השאלה הזאת, משהו שאני לאו דווקא ממליץ עליו, יש בו הרבה סכנה בעצם בלבטל את החלון הזה. ונחזור לפורטפוליו שלנו, ואנחנו אמורים כרגע לראות שיש פה בעצם את ההגנה שלנו על כל העסקאות, אבל זה לא נמצא פה, החלון נמצא בעצם רק בבסקט טריידר, את כל המעקב אנחנו יכולים לעשות רק מפה, ההוראות לא עוברות לחלון אחר, אי אפשר לראות אותם חוץ מבפנדינג כמובן, שאי אפשר לראות את כל ההוראות שממתינות לביצוע. וזה מחכה לביצוע, יש לי פה מעקב בעצם גם על הפורטפוליו שלי, גם על העסקאות שנעשו היום ונעשו באופן כללי מהבסקט טריידר, גם על האחרונות, שימו לב, יש לי עדיין פה את האחוזים, כמה הוראות מחירה יש לנו בכללי, כמה קנייה, מה האחוז שבוצע, אותו דבר במספר מניות ובשווי עסקה. ככה אנחנו עובדים על הפורטפוליו, אפשר לעשות כמו שראיתם הרבה מאוד אפשרויות שונות של מסחר מפה. אנחנו שוב נסמן את הכל. אפשר לעשות מפה הרבה דברים, אנחנו כרגע לא נראה את כולם, אפשר לעשות אותו דבר עם take profit, עם הוראת limit. דבר נוסף שמעניין אותנו, אני כרגע אנקה את כל הדף הזה, נבטל פה את כל ההוראות, אז יש לנו פה, נבטל אותם אחת אחת, או שיש לנו פה cancel all, או cancel ואפשר גם להפוך את ההוראה, במידה ואנחנו רוצים להגדיל את הפוזיציות שלנו כרגע, אז אנחנו נבטל פה את הכל, ונרוקן גם את הבסקט הזה. ומה שמעניין אותנו כרגע זה איך אפשר לדוגמה לסחור על מדד או על מוצרים בתוך מדד יותר נכון, כי אפשר לסחור על מדד או על סקטור מסוים כיחידה אחת, ובעצם ככה לקיים איזושהי אסטרטגיה על הסקטור הזה במידה ושמענו חדשות או משהו שעלול לעניין אותנו בנוגע לזה. אז יש לנו פה כפתור שכתוב עליו show index panel, זה בעצם מראה לנו את המדדים האפשריים. פה אנחנו יכולים לבחור איזה מדד מדובר, יש פה המון המון מדדים,
מה-S&P, יש לנו פה מדדים של סחורות, זהב וכסף. יש לנו, אתם יודעים מה, בואו נראה באמת את הזהב ואת הכסף, הנה גולד אנד סילבר אינדקס. האם אנחנו רוצים שזה יראה לנו את כל המרכיבים? האם אנחנו רוצים שזה יראה לנו רק את המרכיבים שמאכלסים בעצם את ה-10% העליונים של אותו מדד? כל מדד הרי מתחלק באיזושהי צורה שנותנת יותר משמעות לחלק מהמרכיבים ופחות משמעות לחלקים אחרים, אז אפשר להתחשב רק בחלקים החשובים או רק בחמש אפשרויות הראשונות או חמש אפשרויות האחרונות לבחירתנו, לפי משקל, אפשר לפי שווי שוק, אפשר לפי הבטא, אפשר לעשות פה כל אפשרות בעצם של לסנן מוצרים מסוימים מתוך הסל מוצרים. אנחנו יכולים גם לבחור מוצרים ממחיר מסוים או לפי שם. אם אנחנו מכירים את המדד כולו ואנחנו רוצים להוציא רק חלק מהמניות בגלל שאנחנו לא חושבים שהן מתאימות לאותן תנועות, אם זה לדוגמה מניה שמפרסמת דוח בתוך כל מדד הדאו ג'ונס ואנחנו לא רוצים להתעסק עם אותה מניה, אז אפשר להוציא אותה מפה. ואפשר גם כמובן לבחור את סוג הבורסה שממנה ההוראה מגיעה. אנחנו נבחר את כל המניות כרגע שהן מעל $5, כי אנחנו לא רוצים להתעסק עם המניות הקטנות. אנחנו רוצים לקנות 1,000 מניות, סוג הוראה מרקט, מעולה, time in force, day אפשר רק, או GTC, כמובן שאם היינו מחליפים להוראות מסוג שונה, היה לנו גם אפשרות ל-GTC פה. אוקיי, בואו ניצור את ההוראות ונראה איך זה נראה. האם אנחנו רוצים להגיע ל-100? לא, אותה שאלה ממקודם. ויש לנו את כל מניות הזהב והכסף שנמצאות מעל $5, ששווי השוק שלהם מעל $5. אנחנו יכולים לשדר את כולם בדיוק אותו דבר כמו שעשינו עם הפורטפוליו, דרך הטרנזמיט, לבטל את הכל, הכל בדיוק זה, רק שעכשיו אנחנו סוחרים על מדד. וככה אנחנו בעצם כסוחרים אחראים שרוצים לפזר את הסיכונים שלנו, במקום לקנות את הזהב, אנחנו יכולים לקנות את כל הסקטור, ככה שאם חברה אחת נופלת, אז אנחנו לא ניפגע מכל הנפילה. אלא ניפגע רק מחלק ממנה. זה האפשרויות שלנו עם הבסקט טריידר. אני בטוח שיש עוד המון אפשרויות שאפשר לעשות פה. אני בטוח שאתם כולכם תתעניינו באפשרות הזאת. אתם מוזמנים לדבר איתנו, אנחנו מכירים את זה יותר לעומק קצת מהסרטון הזה. זה סרטון שמראה את המוצר באופן בסיסי. מקווה שנהנתם מההדרכה ושיהיה לכם המשך יום נעים. מאחלים לכם מצוות ביטריידר.